ונזכיר גם את הדברים שאמר ג'יבריל רג'וב. הוא אמר שהמתקפה הבאה תתרחש מתוך יהודה ושומרון. הוא אמר את זה. לכן כאילו אנחנו צריכים ללמוד שאנחנו צריכים להאמין למה שהם אומרים. טוב, שלום, ארז, אנחנו בפודקאסט ה-31. כן. כן, ירבו, ואנחנו במקום החדש, ואנחנו בפודקאסט שנקרא שלנו, של הפרופסור והווינר. איתי נמצא הווינר, אני גבי, והיום על מה נדבר? היום בחרנו לדבר על הנפיצות של יהודה ושומרון, לאן זה הולך יהודה ושומרון. הזירה הזאת, נדמה שהיא כל הזמן הולכת קצת הצידה, נדחקת לשוליים, ואנחנו חושבים שטוב שהיא תהיה, תקבל את הקשב הראוי. יש אירועים שקורים שם כל הזמן, הם גם חלק מהמקרים לא מדווחים, וכדאי שאנחנו נתייחס לדברים האלה. אבל מעל הכל גם מרחף העניין שאבו מאזן לא יישאר לנצח. הוא לא יישאר איתנו לנצח. למרות, אתה יודע, זה כמו שאומרים על האיש, שאומרים חולה אלמנה. אבל הוא, אתה יודע, כבר נראה לי שאנחנו צריכים להתארגן ולראות מה יקרה ביהודה ושומרון, כי זה גם צומת מאוד בעייתית, מה שיכול לקרות ביהודה ושומרון, אם, בוא נגיד, המסדר המרכזי הזה שנקרא אבו מאזן ילך. בזמנו, לפני המלחמה, חשבתי שהסתלקותו של אבו מאזן, היא יכולה להיות קטליזטור להשתלטות של חמאס על כל ערי הגדה. על יהודה ושומרון, הגדה שלהם. ועכשיו חמאס זה נמצא במקום אחר, אבל עדיין יש סיכונים שאנחנו כדאי שנדבר עליהם. ואנחנו גם כותבים על זה. אז בוא נתחיל לדבר ותתן את הסקירה שלך, ונתחיל לנהל את השיח בעניין הזה. בבקשה. צריך להגיד שאת הנושא ככה קפץ לנו לסדר היום, בעקבות פרסום שהיה שבוע, שאבו מאזן הושפש לבדיקות, ומיד אחרי זה כמובן יצאו הכחשות, ובדיקות שגרתיות וכדומה, אבל כמו שאמרת, מתלוצץ עם רופאיו, אבל היהודי, במקרה הזה לא היהודי, הערבי בן 90, ובריאותו כזאת או אחרת, זה יקרה מתישהו, וכדאי שנהיה מוכנים לפני ולא אחרי. עכשיו, איפה הבעיה? מצד אחד, אתה באמת רואה שהפעולות של צה"ל ביהודה ושומרון בשנתיים האחרונות, יש איזשהו שינוי מגמה כללי. אם הייתה לפני זה תופעה של אזורים שלמים שלא נכנסנו אליהם, עין ערך צפון השומרון, ורק אחרי שהיה איזשהו פיגוע, אז פתאום היו נזכרים ללכת לעשות מבצע של 2-3 בג'נין, ויוצאים החוצה. אז אתה רואה פעולה הרבה יותר אגרסיבית, והרבה יותר משמעותית, בכלל ערי הגדה, כולל בערים שנחשבו בעייתיות. אתה רואה אחרי הרבה מאוד שנים, פעולה אינטנסיבית במחנות הפליטים. מה שעשו במחנות הפליטים של טול כרם, עם ממש, וגם בג'נין, אבל ממש עם חריצת רחובות, זאת אומרת, מודל אריק שרון של שנות ה-70 בעזה. המחנה הפליטים צפוף, אז במקום... וגם התבססות של כוחות צה"ל בתוך המחנות. כן, אז ההתבססות של כוחות צה"ל בתוך המחנות. החזרה של נוכחות צבאית, ובעזרת השם גם נוכחות התיישבותית לצפון השומרון. זאת אומרת, תיקון של הרעה החולה של ההתנתקות. יש פה תהליכים שהם בהחלט תהליכים חיוביים. יחד עם זאת, אנחנו רואים שרף האיום לא יורד, הוא במידה מסוימת אפילו עולה. מצליחים להבריח גם מירדן וגם מהסיפור אחר שדיברנו עליו רבות, מהפשיעה הערבית, נשק ואמצעי לחימה לתוך השטח. יש את הרשות עצמה, שכוחות הביטחון שלה עוברים אימונים אינטנסיביים. מה זה אימונים אינטנסיביים? אתה רואה את התמונות שהתפרסמו מהאימונים האחרונים שלהם, גם בירדן, ומה שעוד קודם לכן, חשיפות מעולות של הבית היהודי, צריך לומר, של הקול היהודי, סליחה, של האימונים שלהם בפקיסטן. ואתה רואה אימונים בנשק אוטומטי, אתה רואה אימונים בנשק נ"ט, אתה רואה אימוני צניחה, אתה רואה אימוני פשיטה, אתה רואה אימוני חטיפה, והכלל אומר שהאקדח שראית אותו במערכה הראשונה, הוא יירה עד המערכה השלישית. אז גם כאן, הם לא מתאמנים כדי להילחם נגד חמאס. נהפוך הוא, במקומות שהם ניסו להילחם נגד חמאס, ראינו ששם לא הייתה איזו הצלחה כבירה, בצפון השומרון, בעיקר בג'נין. הם מתאמנים ליום פקודה. ואפרופו מה שאמרת בתחילת הדרך, המוטו של אבו מאזן, מלחמות הירושה, זה יום פקודה קלאסי.
בהיפוך הקנים במקרה הזה, היא סיטואציה מאוד מאוד מורכבת בגלל הסמיכות, בגלל התנועה של מאות אלפי יהודים על הצירים, היישובים שנמצאים סמוכים לערים ערביות. היפוך קנים שכזה יכול, גם אם נצליח להשתלט עליו, אין ספק, אבל הוא יכול להיות אירוע 7 באוקטובר, של מחירים בסופו של דבר, גם מחירים. אירוע ש7 באוקטובר ייראה חיוור לידו. ולכן אני חושב שהבחירה לדבר על הנושא הזה היום, היא בדיוק מהסיבות הללו, ואנחנו צריכים לדבר על מה שעושים טוב. אבל אני רוצה אולי להעמיק לתאר את הבעיה, להעמיק אותה קצת, איך נראית הבעיה. אחד, מה שאתה ציינת, ארז, זה הכוחות החמושים הפלסטינים. יש כל מיני כוחות, אבל יש כוח אחד שהוא כוח צבאי של ממש, קוראים לו כוח דייטון, יושב מעל חברון שם באיזה גבעה עם מחנה גדול, רואים אותו מכל כיוון, וזה כוח שהאמריקאים בנו, בניגוד להסכם אוסלו, בניגוד גמור להסכם אוסלו, כי בהסכם אוסלו, בואו לא נזכיר לצופים, שבהסכם אוסלו, לרשות הפלסטינית היו צריכים להיות רק אמצעים לביטחון פנים. פיזור הפגנות וביטחון פנים. עכשיו, בנו את הכוח הזה, הכוח הזה מתאמן, יש כוח, הוא מתאמן, ומה אתה ציינת, מתאמן בכל מיני תרחישים מאוד מאוד בעייתיים מבחינתנו. פעם אחת, עכשיו, מתאמן עם האקדח שאתה תיארת, יש חשש מאוד גדול שברגע מסוים, הכוח הזה פשוט יחליט לפעול. ואני צריך לראות איך אנחנו מתמודדים מול העניין הזה. זה פעם אחת. דבר שני, תראה, לאורך קו התפר, מה שקרוי קו התפר, לאורך הגדר, לאורך מקומות מסוימים מול טול כרם וזה, יש אזורים שהם עם סיכון גבוה לתרחיש של 7 באוקטובר. עכשיו, כוחות ג'יהאדיסטים זה לא רק כוחות הנוח'בה בעזה, גם כאילו יש ג'יהאדיסטים במרחב הזה, כוחות של הג'יהאד האסלאמי, כוחות ג'יהאדיסטים בכלל, זה לא משנה. גם פתחיסטים הם יכולים להיות ג'יהאדיסטים, ולמרות שלכאורה הם חילוניים, אבל הדת שם מחלחלת להכל, ופלישה בדומה לזה, לבת חפר, ליישובים, לנתניה, מקלקיליה לכוכב יאיר, כל מיני, לקיבוץ אייל. אני רק יוסיף את הסיפור שהיה שבוע, אמנם זה לכאורה שוד ולא עניין של טרור, אבל זה כאילו של הבדואים שלנו. כן, הבדואים שלנו, אבל הם נוסעים ברכב עם צ'קלקה, לבושים במדים תקניים, קסדות תקניות, שכפ"צים, כלי נשק, הכל מהכל. זאת אומרת, עכשיו בוא נגיד שהוא לא נסע לחנות הזהב והיהלומים הזאת, הוא נכנס ליישוב, הרי הש"ג מרים לו את השער ועושה לו שלום עם היד. ו4-5 חמושים כאלה מכף רגל ועד ראש ברכב, ברור לנו מה הם יכולים לעשות. יפה, אז נכון, אתה צודק מאוד. עכשיו, התרחיש הזה ותרחישים מהסוג הזה, הם בעייתיים מאוד. אני חושב, קודם כל, בעניין של רמות הסיכון, הסיכון הוא מאוד גבוה, וצריך לראות איך אנחנו מתמודדים מולו. כמובן, אנחנו נדבר מיד על ההתמודדות וזה, אבל הבעיה היא בעיה. ונזכיר גם את הדברים שאמר ג'יבריל רג'וב. הוא אמר, כמה חודשים אחרי, בקולו, כמה חודשים אחרי מתקפת 7 באוקטובר, הוא אמר שהמתקפה הבאה תתרחש מתוך יהודה ושומרון. הוא אמר את זה. ולכן כאילו אנחנו צריכים ללמוד שאנחנו צריכים להאמין למה שהם אומרים. עכשיו, מי יעלה שם, איך ייראה היום שאחרי, איך תיראה המלחמת הכל בכל ביהודה ושומרון, אני חושב שזה אירוע גדול מאוד, וצה"ל צריך, בכלל מערכת הביטחון, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתארגנים מראש לאירועים כאלה. המוקד זה בערים הפלסטיניות, אבל יכול להיות גם באזורים אחרים, שהם בעייתיים מאוד. אתה יודע, מסתכל על טול כרם צמודה ממש לבת חפר, ליישובים שלנו, לניצני העוז, זה ממש צמוד. וזה יכול להיות מאוד מאוד בעייתי. אנחנו בזמנו, ארז, אני מזכיר לך שכתבנו מאמר, על המודל שראינו בסווידה, אצל הדרוזים בסווידה, איך הג'יהאדיסטים של שוריה אימצו את המודל שהם ראו בעוטף עזה, ועשו את זה בסווידה, ופה האימוץ הזה יכול להיות גם פה, הקרנה הזאת יכולה להיות פה. אז אני חושב שמבחינת הבעיה, מבחינת העוצמה שלה, אנחנו מבינים אותה, היא גדולה מאוד, גם לכוחות ג'יהאדיסטים לא מאורגנים, גם לכוחות מאורגנים צבאיים שיכולים להצטרף לעניין הזה, ואיזה כל תמהיל שמחובר בין הדברים האלה, אני חושב שיש פה בעיה קשה שאנחנו צריכים לראות איך מתמודדים איתה. וזה רק חלק מהאיום, צריך לומר, זה לא כל האיום כולו, זה חלק משמעותי ביותר, אבל תוסיף לזה עכשיו את מה שעושה הרשות כבר לאורך שנים,
בהיבט של השתלטות על שטחי C, פריצת דרכים במימון של מדינות זרות, מימון בינלאומי, בנייה שמוכוונת כדי לחנוק את היישובים, כדי להקיף ולסגור את היישובים, כדי להקיף ולסגור את הצירים. אנחנו בונים ציר עוקף, והם בונים ונצמדים אל הציר, וחוזר חלילה. בחדלות אישים שלנו, ארז, כן? בוודאי, ולזה אני מוסיף את הסיפור של כל מה שקורה עם עולמות איכות הסביבה, שאתה אומר, אתה יודע, זה מסוג הדברים שאתה אומר, אבל מי שגר פה באזורי התפר, אני לא מדבר עכשיו על איזה יישוב מבודד בגב ההר, אני מדבר על תושבי ארז, אני הייתי יועץ של עיריית ראש העין, על העניין הזה, במהלך איזה שנתיים. ראש העין סובלת מזה, מאוד קשה, שכונות חדשות, חוטפות את המנות והרוח, היא גם עוזרת לזה, מגיע לך זה, ואי אפשר לחיות, זה פשוט בלתי נסבל. רק תסביר לצופים שלנו, שאתה מדבר על אותם משרפות בלתי... משרפות של השפעה בלתי חוקיות, אגב, לפעמים אני לא בטוח מה שורפים, זאת אומרת, שורפים פסולת מקומית של יהודה ושומרון, של היישובים שם, אבל יכול להיות שיש גם קבלנים שלנו שמנסים לחתוך קופון ולא לשלם דמי הטמנה, ומגניבים את זה לתוך השטח ושורפים את זה שם. השריפות האלה הן פשוט קשות, כי נשרפים שם, זה לא רק חומר אורגני שנשרף, נשרפים פלסטיקים, חומרים כימיקליים, צבע, אתה יודע, פסולת בניין, הכל שם, וזה דברים רעילים, ופוגעים בבריאות, זה מאוד קשה, האירוע הזה. חד משמעית, עכשיו, זה לא רק ראש העין, רק אני אמשיך, זה כל אורך בתפר. לא, כל אורך, אני בדיוק מספר, שחבר מבית נחמיה מספר לי, שהבית שלו סגור תמידית, ויש לו בית, אתה יודע, עם חצר, עם גינה, עם כל הפסיליטי, הבית סגור תמידית, והוא בכמה אלפי שקלים, התקין מערכת סינון פנימית, שהוא שלח לי סרטון, איך נראה הפילטר, שהוא פעם בשבוע שוטף, וזה פשוט מכת מדינה. עכשיו יש איזושהי התעוררות, שאני מקווה שבאמת תתפוס ותתעצם, אבל סוגיה, לכאורה לא ביטחונית, אבל היא ביטחונית, והסוגיה של הזרמת... נכון, ארז, העובדה, רק מאמר מוסגר על הסוגיה הזאת, שהעובדה ששר הביטחון נכנס, משרד הביטחון נכנס בתוך האירוע הזה, משהו שניסינו לעשות אז ולא הצלחנו בצורה קשה הזה, עכשיו זה דבר חשוב מאוד ונכון מאוד. כן. אז גם זה, וגם סוגיית הזרמת השפכים הלא מבוקרת לנחלים, שבסופו של דבר משפיע על מי התהום שלנו וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, יש פה איזשהו מגוון רחב, ועל זה תוסיף את הפעילות של הרשות בעולם כנגד מדינת ישראל, ב-ICC, במוסדות האו"ם ועוד, והפעילות של הרשות בתוככי הגופה, כל מערכת ההסתה. זאת אומרת, אנחנו כבר 30 ומשהו שנה מהסכמי אוסלו, לכאורה דור שלם שגדל. אצלנו פה היה ממש שינוי של חינוך ומגמה, ואני זוכר, חמותי הייתה אז מורה, וחילקו להם שם מונופול כזה, של איך לעשות מה שתקרא מונופול השלום. והיה אפילו, אתה מן השלום חושש. עם כבשים וזאבים שחיים ביחד. כן, אתה מן השלום חושש, רד למספר 6, כאילו, אפילו ממש כאילו אינדוקטרינציה למי שלא בעד השלום. ופה אצלהם עדיין ממשיכים בבתי הספר ללמוד על מפות שבהם אין את מדינת ישראל, היא לא קיימת. התקשורת, מערכת החינוך, הכל הוא אנטי, וההסתה הזאת היא מחוללת את הדור הבא של השנאה ואת הדור הבא של האלימות וחוזר חלילה. ולכן, אם אנחנו סוכמים את כל העניין הזה, יש פה בעיה, יש פה איום, שהוא גם איום ביטחוני, הוא גם איום אסטרטגי במובנים מסוימים, הוא לא איום קיומי, אבל הוא איום אסטרטגי, יש לו הרבה מאוד רבדים שדיברנו עליהם, מדיניים, כל עולמות ההסתה, כל עולמות ההשתלטות על שטחים וכדומה, הפגיעה הסביבתית והאיום הביטחוני, כל אלו ביחד הביאו אותנו לטעון, גם במאמר אחר שכתבנו, שהרשות היא נטל ולא נכס, ולכן על אף... טוב שתיעלם מהעולם מהר ככל האפשר. על אף מאות רבות של שעות דיונים במערכות הביטחון, שתמיד היו איך מחזקים את הרשות הפלסטינית. וגם אתה יודע, כשאומרים לך איך מחזקים, אתה אומר, תגיד, למה אתם מתכוונים? בוא תגיד, מה זה נקרא לחזק את הרשות, למען השם? אתה יודע, הסיפור הזה של חיזוק הרשות וסל, אתה יודע, אתה אמרת לי לפני איזה כמה שבועות, סתם באיזה שיחה דיברנו, שכשראש הממשלה מבקש חוות דעת מהצבא, והצבא כל הזמן חוזר לו עם הסיפור, אין מישהו אחר בעזה זולת הרשות, אז נמאס לו לשמוע את זה, אז הוא כבר לא משתף אותם. אז כבר לא, אתה יודע, בשביל מה אני כל פעם מבקש חוות דעת, ואתם זה. אז אני אומר שהדבר הזה,
הוא בעייתי מאוד, יש לנו איזה פיקס, אידאה פיקס בעניין הזה, וצריך פשוט לצאת מהעניין הזה. עכשיו בואו נדבר רגע על מה צריך לעשות, אולי, תראה, אני חושב ארז, עוד קודם לציפור הביטחוני הצבאי, יש חשיבות רבה מאוד לכל נושא ההתיישבות. ההתיישבות היא מרכיב, תראה, קודם כל, תמיד אומרים לי, צריכים להכין ריבונות, כי זה, יש לזה עוזר לביטחון. לא, יישובים, אנחנו שם, כי זה שלנו. בואו נתחיל את הדברים האלה. זה הבית שלנו. ערש אבותינו. זה הכל, קודם כל, לפני כל הסיפור הזה. עכשיו, התוצאה של התיישבות היא ביטחון. זה נכון, צריך להגיד את זה. צריך לומר, שכשניסינו, למשל ברצועת הביטחון בלבנון, לקיים נוכחות צבאית בלבד, בסביבה של אוכלוסייה, זה לא הצליח. כי בסופו של דבר יצאנו עם זנב בין הרגליים מדרום לבנון. למה? הסיפור של ההתיישבות הוא קריטי. ברגע שיש אזרחים במרחב, אין, כל ההתנהגות היא אחרת, כל הסביבה היא אחרת, כל הסביבה מתנהגת אחרת, וכל הביטחון נראה אחרת. יש מחירים, ההתיישבות הזאת משלמת מחירים, וברור לגמרי. אבל זה... רצועת עזה, לפני ואחרי ההתנתקות. ברור. אז עכשיו, העניין הזה של ההתיישבות הוא קריטי, אני חושב בכלל, באיך משככים, איך מטפלים בסיפור ביהודה ושומרון. התיישבות, עכשיו אנחנו רואים שיש למשל מלחמה על הקרקע, באמצעות, בוא נגיד, איך נקרא לזה, חוות מרעה, רועים וזה, זו פעולה מבורכת גדולה וחשובה, שיש לה ערך גדול מאוד. זאת אומרת, שם את זה קודם כל, לפני שנדבר על ביטחון, לפני שנדבר מה צריך לעשות בצבא ולא צריך לעשות בצבא, כמה שיותר יהיו יותר אזרחים במרחב הזה, זה השכפ"ץ של המדינה, אין מה לעשות, זה שמה, הם מגינים בגופם על לב המדינה. הם עצמם לב המדינה, אבל הם מגומים, אז זה פעם אחת. זה רק, אני אקטע אותך שוב, נחזור לסיפור הזה של חברון, עם אותם, וחשיבות החוות. כשהם בורחים, אותם ערבים, אותם בדואים, יושבת מאבו קיאן, בורחים, הם מכירים את הצירים לפני ולפנים, איך בורחים מאזור רמת ההר שם בחברון, לאזור בקעת ערד. יותר טוב מאיתנו. אבל לא יותר טוב מאותם רועים ומאותן חוות שנפרסו לכל אורך גב ההר. נכון. ומה שקורה ברגע שיוצאת ההתראה על הרכב הזה שנמלט, יוצאים כל אותם רועים, כל אחד לשטחים שלו. הם אלה שמזהים, הם אלה שמאכוונים את הצבא, ומביאים מהר מאוד למעצר של הסוואנה הזאת, עם כלי הנשק ועם המחבלים שבתוכה, ממש בנותם, וזה בזכות הנוכחות, זה בזכות ההיכרות, זה בזכות החיבור לקרקע, זה מחזק את מה שאתה אומר, שההתיישבות היא ביטחון. ברור. זה לא שהביטחון שומר על ההתיישבות. זה ברור לגמרי, וגם, אני אומר לך, אתה יודע, פעם היינו נשענים על גששים בדואים, ככה היה, הגששים היו בדואים, כך זה היה. היום יש את מירעול. עכשיו יש את מירעול, שבכלל, זה הקבוצות האלה, שהם חיים בשטח, של יהודים שחיים בשטח. יהודים שיודעים לנווט בשטח בלי ווייז. איזה פלא, זה פלא טכנולוגי, זה סטארט-אפ. כן, צריך לרשום פטנט על זה. אז יש פה, אז לעניין הזה אני חושב שיש פה חשיבות רבה. ואחרי שאמרתי את זה, עכשיו צריך ללכת לבוא ולדבר על הדברים, בוא נאמר, הצבאיים והביטחוניים שצריך לעשות. ופה אולי תתחיל, אני מזכיר לכולם שאתה היית קצין אגם של, טוב, מה קצין אגם? היית שירת ביהודה ושומרון שנים, וגם אחד התפקידים ששם אנחנו נפגשנו ועבדנו ביחד, זה היה קצין אגם של יהודה ושומרון, בזמן המלחמה הגדולה מול הטרור, כן? ב-2003-2005. שהסתיימה בניצחון, לא רק בהכרעה, בניצחון מוחלט. אז זאת תדבר. אז אני אבל רוצה, כי הסוגיה של הביטחון היא חשובה, אבל אני רוצה להמשיך שנייה את הקו שאתה אמרת, כי דיברת על ההתיישבות, ואני חושב שזה באמת טוב, שמח שהתחלת מזה. אבל אפרופו דיון על כן ריבונות, לא ריבונות. לפני ריבונות צריך להכיל משילות. וזה מתחיל בדיוק מה שאמרנו. יש עלייה משמעותית בהרס בנייה בלתי חוקית, אבל זה עדיין טיפה בים. צריך בעניין הזה להיות הרבה יותר אגרסיביים ואסרטיביים. זה שהולך אלוף פיקוד מרכז ומאשר לעקור עצים שננטעו בכסף זר כדי להשתלט על שטח, בדיוק מהסיבה הזאת, והוא אומר לא, אנחנו שולטים ושומרים על השטח, כי השטח הזה הוא חולש על הכביש, ועוד 3-4 שנים העצים הללו יהיו מסתור לאותם מפגעים שיורים על הכביש. אז העניין הזה של החלת המשילות בקרקעות, בבנייה, במה שהזכרנו קודם, במשרפות הלא חוקיות, בהזרמת שפכים. כל הדברים האלה ביחד הם חלק מאותו מכלול. זאת אומרת, ההתיישבות זה הפן החיובי, אתה צריך להכיל את הריבונות בפן הנוסף המשלים,
ואתה צריך להילחם כנגד גם ההסתה וגם הפעולות של התמיכה של הרשות בטרור באמצעות מימון מחבלים. ובעניין הזה היה שיח ארוך, ולעצור להם את הכספים, ולא לעצור להם, ונביא אותם לקריסה, ולא נביא להם לקריסה, ולחתום לבנקים שיוכלו להעביר להם כסף. בעניין הזה אני חושב שצריך ללכת באמת עם כל הקושי ועם כל המורכבות, ועם כל האימות שיכול להיות גם אפילו מול ידידתנו ארצות הברית של אמריקה, ולהגיד, הרשות שהיא מממנת טרור, היא לא תקבל את הכספים הללו. מערכת החינוך של הרשות שהיא מסיתה ופועלת כנגדנו, כמו שהעבירו את חוק אל-ג'זירה, צריך... פה, ארז, אני חושב שאסור למצמץ אפילו בעניין הזה. אין, גם שהאמריקאים ואירופאים וכל מי שהעולם הוא בני דודו. אין למצמץ. מי שתומך בטרור לא יקבל כסף. מה זאת אומרת? אין, כאילו, אסור לנו ללכת למקום הזה. לא רק שלא יקבל, גם כספים שעוברים אליו, מגורמים בינלאומיים ואחרים, אנחנו צריכים לפעול לעצור אותם. נכון, אנחנו צריכים. ואם המחיר של זה ייבוש, תראה, התחלנו לדבר על הסיפור האזרחי, כאילו, על הסיפור של ההתיישבות, אבל בואו נלך עוד צעד אחד, ותתייחס אליו גם. זה הסיפור של פירוק הרשות, ואם עכשיו אולי, אז בואו נלך למודל שכמו שהציע קידר בחברון, ולעשות מערכת אמירויות של הערים, מבוססת על הערים הפלסטיניות, על השלטון המקומי. וזהו זה. אנחנו צריכים, אי אפשר להישאר עם הדבר הזה, ולספר לעצמנו סיפורים, שזה יתנהג אחרת, ועכשיו נביא אותם לעזה, הם יהיו אחרת. איך יהיו אחרת? שום דבר. להפסיק, לעצור להם, ולמנוע מהם כל דבר, כל תמיכה בעניין של התמיכה בטרור, ועכשיו אולי בהזדמנות שפדרו מת, כמו שאבו מאזן, שיהיה בקרוב עליו השלום, אז אין לי אגב עליו איזה טיפה, אתה יודע, עליו אי אפשר להגיד עד 120, שיגמור כמה שתהיה מהר, כי אנחנו יודעים איזה נזק הוא עשה לנו לאורך השנים. ואז אני אומר שגם פה, בואו נלך לכיוון, יכול להיות של לראות, בואו נתכנן, יכול להיות שלפרק את הרשות הזאת לחבורה של אמירויות. לגמרי, הסיפור הזה של הפתרון, שהוא בין פתרון אמיתי, כי אנחנו הרי יודעים, אין עם פלסטיני, ואין ביניהם שום אהבה ושום אהדה, והמאבקים הפנימיים בין הגורמים השונים, קבוצות הכוח השונות, בין אלה שבאו מתוניס, לאלה שמה שנקרא אותנטים בשטח, יש מספיק איפה לעבוד ואיך לעשות, אנחנו ראינו את זה קצת בעזה עכשיו עם סוגיית החמולות, פה זה הרבה יותר עמוק והרבה יותר שורשי, אין קשר אמיתי בין המשפחות של חברון למשפחות של שכם, ופה אל ג'אברי ופה אל מסרי, וצריך לראות שכל אחד מהם מקבל את השטח ואת השליטה בשטח שלו, ומטפלים מה שנקרא, כל מה שקשור במישור האזרחי, שיטפלו, אנחנו לא נפריע להם, להפך, אפילו נעזור להם, ואנחנו צריך לחשוב ולמצוא פתרון גם לסוגיה הכלכלית ולסוגיה בכל זאת, של איך אתה נותן שם אפשרות להסתכרות, מבלי לפתוח מחדש, כפי שיש כאלה שקוראים את השערים, ולהכניס את כל אותם 100,000 פועלים חזרה למדינת ישראל. אני חושב שבעניין הזה ראינו ולמדנו על בשרנו, פעם אחר פעם, שכן, פעם אמרו לא, מי שיש לו יותר עבודה ומי שהולך לעבוד, הוא לא עושה פיגועים, ולצערנו ראינו את זה פעם אחר פעם, שגם הכלל הזה הוא לא עובד, ומספיק את ה2-3 מתוך 100, לעשות כמה פיגועים קטלניים, כמו שהיה כמעט פיגוע אוטובוסים בחולון ובבת ים, כמו שהיה רק לאחרונה פיגוע באפולה, וכן הלאה וכן הלאה, ולכן ניתוק, וצריך למצוא לזה חלופות. עכשיו, ארז, תתייחס למעשה הקשה, כן, הביטחוני הקשה, הקשה לא של קושי, אלא של הפעילות הביטחונית הצבאית שצריך לעשות. תראה, הפעילות הביטחונית הצבאית צריכה להיות מורכבת מכמה נדבכים. הנדבך הראשון הוא כמובן הנדבך ההתקפי. ההגנה הכי טובה היא התקפה. באופן כללי, אשתי כל הזמן אומרת, כל פעם שאנחנו נוסעים ורואים את הגדרות ואת המחסומים שאנחנו עומדים בהם יום-יום, היא אומרת, אני לא מבינה, כאילו בגן החיות, האריה הוא המסוכן, מקיפים אותו בגדר. פה במדינת ישראל אנחנו חוששים מהם, אז אנחנו מקיפים את עצמנו בגדרות, והם נעים בצורה חופשית. זאת אומרת, אם הבעיה היא בשכם, תקיף את שכם בגדר, ותעשה את הבדיקות, מה שנקרא, בכניסה וביציאה ממנה. אז גם בעניין הזה, זה מתחיל מהמעשה ההתקפי. ובמעשה ההתקפי, אני חושב שהמודל של אין שטח שהוא סייף זון. אין ג'נין או צפון השומרון ששם לא נכנסים. אין שכם והקסבה או מחנות הפליטים ששם אם עושים משהו, אז זה מבצע נקודתי. וזה דווקא קרה מאוד יפה בשנתיים האחרונות, מרמה של מבצע מיוחד של הימ"ס או של דובדבן,
לרמה שכל גדוד מילואים מטייל בקסבה של שכם, או בכל איפה שצריך. אז בעניין הזה, המשך הפעולות הוא חשוב ומשמעותי, התקפיות. הדבר השני הוא הסיפור של, כמו שאמרנו קודם, התשתיות. זאת אומרת, יש בעיה במחנה הפליטים, אם צריך לפנות את מחנה הפליטים. מודל עזה צריך להיות גם ביהודה ושומרון. אם מחנה הפליטים ג'נין הוא מקום בעייתי, אז עשינו בו 2-3 רחובות מצוין, השלב הבא הוא פינוי והשמדה של מחנה הפליטים. אנחנו נדבר עוד שנייה, אני רוצה גם להגיד מילה על סוגיית ההגירה, אני חושב שאסור לוותר עליה, אפרופו פתרונות. אבל העניין ההתקפי הוא ראשית הצירים. הדבר השני הוא הבהרה ברורה מאוד של גבולות הגזרה. מה אני מתכוון? אם אנחנו מבינים שצירי התנועה הם נתיבים בעייתיים, כי כל התיישבות היהודית צריכה לנוע עליה, ואנחנו רואים מוקדים שפעם אחר פעם, הרי זה באותם מוקדים, תיקח את הדוחות, איפה זורקים אבנים, זה חוזר פעם אחר פעם. או איפה יורים, בגוש עציון, כן. כן, איפה יורים, איפה זורקים אבנים, איפה עושים פיגועי, זורקים בקבוקי תבערה וכדומה. כן, אז קודם כל במקומות כאלה, הזכרת את צומת גוש עציון, אז צריך להיות אזור שהערבים לא יכולים להיכנס אליו. אם פעם אחר פעם עושים פיגועים, ואם המפגעים האלה, כולל האחרונים, היו כאלה שעובדים ברמי לוי, או שמה שנקרא, נמצאים שם ברשות ובסמכות, אז צריך לעשות אזורים שיהיו אזורים נקיים. זה לא אפרטהייד, כי אנחנו לא עושים את זה מהכיוון של הפרדה גזעית, אנחנו עושים את זה מהכיוון של חיי אדם, ותראו רק בצומת גוש עציון כמה וכמה יהודים טובים, אזרחים וחיילים איבדו את חייהם בשנים האחרונות. אז סוגיה אחת היא באמת הגדרת גבולות גזרה ברורים. מה אני מתכוון? זה נעשה לאחרונה, לא מספיק, אפשר לעשות יותר. משכיבים צלפים, משכיבים אמצעי תצפית, הוראות פתיחה באש מתירניות, לא הפקרות, אבל מתירניות, זה אומר שמי שמתקרב לציר תנועה, שבו נוסעים תושבים יהודים ברכבים אזרחים לא ממוגנים, הוא מהווה סכנה, והוא מהווה סכנת חיים. גם האבן הכי קטנה, במהירות של 100 קמ"ש, שכולם נוסעים לפחות, היא נשק שהורג. ראינו גם את העניין הזה בעבר. אז ירי, וראינו שיש כמה מוקדים, שבהם היו פעילות ממוקדת ואסרטיבית של מפקדים שהתעקשו על כך, המוקדים האלה נעלמו, התאפסו, ממש לאפס. כמה וכמה אירועים של פגיעה בהם, כמה וכמה מערבים כאלה, שהם לא רואים איפה זה בא להם, אבל פתאום חוטפים את הכדור שהם מתקרבים לכביש, באזורים האלה. אזורים אחרים צריכים לעבור שינויים תשתיתיים, אם זה חיסופים רחבים של השטח, כדי לאפשר מה שנקרא שטחי תצפית ופריסה, ואני עוד לא מגיע למוקשים וכדומה, כי בסוף לצערנו אנחנו מכירים את החיים, בעיקר אנחנו ניפגע מזה, אבל העניין של הכבישים והתשתיות הוא כזה, וגם סביבת היישובים, זאת אומרת, צריך לראות שבכל המקומות שבהם נדבקו ליישובים, עם בנייה ועם בתים, להרחיק את ה... תראה, אני קיבלתי הערה הפעם שדיברתי על מחנות הפליטים ביהודה ושומרון, מיובל מלכה, חבר שלי יובל מלכה, הוא אמר לי, מה זה מחנות פליטים? הכל זה, כולם מתנהלים כמו מחנות פליטים, הכל זה, אין מחנות פליטים שהם יותר גרועים מאחרים, הכל גרוע. על אף זאת, אני רוצה לומר שם, קודם נתחיל, בוא נתחיל, מחנות הפליטים, לדעתי, בסופו של דבר צריכות להיראות כמו השכונות בעזה. אין, זה פשוט כל בית שם. דין נור שמס כדין ג'יבליה. כן, נגמר. עכשיו, זה צריך להיות ככה. והאזרחים, כל אחד מוצא את הפתרונות שלו, שילכו לערים, אלה שבערים שהם לכאורה, הם היו פחות מיליטנטים, לכאורה, פחות מיליטנטים, כנראה אולי ירסנו, לא ירסנו, זה לא מעניין אותי, אבל שילכו משם. ואז ייגמר זה, נמשיך הלאה. אתה אמרת נכון את הסיפור של ההגירה, ואנחנו כאילו, אנחנו כל הזמן מדברים על שלב ב' בעזה, וכל שלב ב' בעזה לא לשכוח, הוא גם התנעת תאריך ההגירה, אנחנו שם גם צריכים להיות. אבל גם פה, כאילו, אנחנו צריכים, אבל להתחיל מאיזשהו מקום, אני חושב שעזה צריכה להיות מודל ראשון, וזה יכול להגיע גם ליהודה ושומרון, וטוב יהיה שיעודדו אנשים להגר מיהודה ושומרון. עכשיו, פלסטינים כמובן. הסיפור של ההפרדה בין טרור לבין אוכלוסייה. זה יותר מורכב ביהודה ושומרון. כי ביהודה ושומרון, הכל שם דביק ומוצבע, כאילו גדודי עריות, לא יודע איך קראו להם בג'נין, יש להם כל מיני שמות, הם חלק מהבפנוכו של העניין הזה, של האוכלוסייה. ולכן שם זה יותר קשה, זה לא שיש לך את חמאס ועכשיו זה.
אבל עדיין, כל מה שאפשר להפריד, בזמנו זה נעשה בתקופה ההיא שם, הפרדה של האוכלוסייה, לראות מה שאפשר לעשות, שיהיה להם עבודה בפנים, שימצאו להם, כמו שאתה אמרת, את העניין הכלכלי, מה שאפשר לעזור, שיעבדו, אבל לא ייכנסו לשטחי מדינת ישראל, מה שהם, אתה יודע, אצלי הכל פעם שאני אומר שטחי ישראל, זה הכל אצלי מדינת ישראל, אבל שלא ייכנסו מעבר לגדר, אני חושב שזה בעייתי. אני גם חושב, באמת, אני אגיד לך את האמת, אני חושב שבעייתי גם שהם יעבדו ביישובים יהודיים, ביהודה ושומרון, שגם שם הם יכולים לעשות אותו דבר. מה ההבדל? כאילו, מה ההבדל? ופה צריך למצוא לזה, לא יודע, פתרונות או משהו, מה שאפשר, שיסעדו עם עצמם בכלכלה שלהם, שנפסיק להיות האבן התומכת של הכלכלה שלהם. צריך לומר שמאחר שזה לא עם, אז זה גם לא כלכלה. בסך הכל זה כלכלה שנתמכת. לא, זה בדיוק פרזיטים. זה כלכלה שנתמכת באמצעות קרנות ומדינות וזה, כן. שאם מישהו היה אוסף וסופר את התרומות האלה לאורך השנים, זה הרי מספרים לא שפויים. דמיונים. מספרים שהם משאירים חיוורים מאחור. את כל המעשי התמיכה והשיקום הגדול שלכם מלחמת העולם השנייה באירופה. תראה את האבסורד, ארז, תראה את האבסורד הגדול. עכשיו נטבחים באיראן, יש אומרים כבר יותר מ10,000, אולי 20,000, לא יודע, כמויות גדולות נטבחים. אתה רואה איזה הפגנה באירופה, מישהו שם, אתה רואה, שום דבר, דממה ושממה. אתה מבין שהכל צבוע והכל זה, ואז לכן, למה אני אומר את זה? לא שאני מתפלא שזה הכל צבוע. שאנחנו לא נתבלבל. אנחנו צריכים לעשות את המעשה הנכון, אנחנו במילא נשלם מחיר. זאת אומרת, בכל מקרה יגיד, לא משנה, תזיז בן אדם אחד, תזיז 1,000. זה אותו דבר, תשלם את המחיר. אנחנו צריכים לעשות מה שנכון. אז את זה אנחנו צריכים לעשות בעניין הביטחוני, מה שנכון במחנות הפליטים, בשכונות ביהודה ושומרון. כל המקומות האלה שאנחנו זה, לפעול כמו שפועלים בעזה, אין לנו דרך אחרת. אני חושב שאין דרך אחרת. והווקטור הכללי, הגדול, מעל הכל, שאני אומר, מה שאנחנו עושים, נגיד, מבחינה צבאית, זה כמו לתת אקמול. הוקטור הגדול זה אולי ללכת לתוכנית האמירויות ולנקות את הרשות הפלסטינית מהחיים שלנו. אז זהו, עכשיו אתה רוצה שנאמר כמה מילות סיכום, ארז, לעניין. הסיכום הוא אני אגיד את זה אחרת. אני נתתי הרצאה, מכון למדיניות, המכון שהקים אותו חבר הכנסת עמית הלוי, באמת חבורת אנשים רצינית, מקצועית, שואלת לעניין, שאלה אותי שם אחת מהאנשים בקהל, אמר לי, תגיד, אתה מספר לנו על עזה ועל תוכניות אופרטיביות ועל מה היה ואיך היה ולמה היה. אמרת לי, היום, אחרי מה שלמדתם, אחרי מה שזה. יש תוכנית אופרטיבית שנותנת מענה בכל אחת מהגזרות, היא אמרה לבנון, סוריה, יהודה ושומרון, שבחר לא קורה לנו את אותו דבר. זאת שאלה טובה, כי באמת ביהודה ושומרון, עם כל השינויים, ועם כל הערנות, ועם כל הרבה יותר אגרסיביות שהצבא פועל בשטח היום, עדיין אנחנו נמצאים במציאות שבניגוד ללבנון ובניגוד לעזה, אין מרחב חיץ שבהם הצבא נמצא לפני ההתיישבות. ההתיישבות הרי היא מעורבבת זה. ובשטח הזה פועלים כוחות ביטחון שאינם צה"ל, עם חמושים מכף רגל ועד ראש, כמו שציינו, מאומנים וכדומה, ויש לנו הרבה מה להיות מוטרדים מאיך הדברים נראים, ולכן צריך לעשות את מה שאמרנו, גם במישור הביטחוני, גם במישור התשתיתי, גם במישור ההתיישבותי, ובסוף גם לטפל ברשות בלי להיבהל, וסוגיית ההגירה, כשאני אומר שוב, פה זה אפילו יותר פשוט, רק תאפשר להם לצאת, זאת אומרת, תן להם את הכלים לצאת. זה הרבה יותר פשוט מעזה. לא צריך לדאוג להם למדינות קולטות ולא נעליים. יש מספיק אנשים... כוחות השוק לעבוד, מה שנקרא. כן, שישמחו וירצו וכדומה. טוב, אז נגיד תודה אבל למה תודה? איפה אנחנו? יש לנו את פרשת השבוע. יש לנו תן פרשת שבוע קטנה, ובוא נדבר על הפרשה, זה הפרשה השנייה בספר שמות. קדימה, ארז. אז הפרשה השנייה בספר שמות, היא פרשה מיוחדת, וארא. יש פה גם את הבטחת הארץ שוב, ככה מתחיל הקדוש ברוך הוא את הסיפור, ויש פה 7 מתוך 10 מכות, ככה הכנה לשבתות הבאות. הכנה למכות הגדולות, כן. אבל אני ראיתי משהו מעניין בפרשה הזאת, ואני רוצה לומר אותו, שאני רק לא אפספס את הפסוק, זה והבאתי אתכם אל הארץ, ונתתי אותה לכם מורשה. ככה אומר הקדוש ברוך הוא, ולמה זה מעניין? כי יש רק
2 מקומות בכל התורה שכתוב מורשה, ולא ירושה. פעם השנייה זה על התורה. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, בדברים. והשאלה היא באמת, למה מורשה ולא ירושה? למה הארץ היא במורשה? והתשובה, וזה מתכתב עם מה שדיברנו עליו פה קודם לכן, כי הארץ וגם התורה, זה לא משהו שאתה מקבל בירושה. ירושה לא עשית כלום. היה לך אבא שעבד, שהיה חכם, שהשקיע, שזה. קיבלת דירה, קיבלת כסף, קיבלת מה שקיבלת. תואר. ארץ ישראל זה מורשה. זה לא מספיק שקיבלת, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו אותה. זה אתה צריך לעבוד. צריך לשלוח את החבר'ה הצעירים והמדהימים האלה לשטח, לגבעות, למרעה. אני ראיתי השבוע שהיה את הגשם הגדול, את התמונות של החבר'ה האלה יוצאים להם באמצע הלילה, או בבוקר עם העדר, בכפור אימים שם בדרום הר חברון, או בגבעות השומרון. אז שהארץ תהיה לנו למורשה. נתברכנו בנוער הזה. כן. טוב, תודה רבה לצופים, וניפגש בפודקאסט הבא.